אסור לנשק את זה. שמה, הוא יותר נפוץ מאקדח, אחי. או, מצאתי לך 8, פאק. יאה. פאק יאה. בוא נה, מצאת כל סקופ אפשרי במשחק. כן, אשכרה, באמת. וואי, הוא כבד רצח, מה זה? לא, אני בא לך עם... מצאתי קר אבל. אוי, איזה אופי. אז 8 את הכפול 4 אם אתה יכול. סבבה. אני אסתדר עם כפול 4. אחי, קר ו-8x באותו בניין. וואי, איזה אגדי זה.